Leila, ואני עוד מעט בת 17. אני מאוד אוהבת מוזיקה, ולנגן, ולשיר, ולהופיע. בקצב רגיל זה יבוא כמו שטבע רגיל. אם אני כותבת שיר אבל אני כותבת מה שאני מרגישה, אני יותר קל לי להביע את זה ככה מאשר להגיד מה אני מרגישה.
איזה כיף לך, נועה. אני לא יודעת אם את יודעת את זה, אבל אני חושבת שיש לך קול גבוה ושיפה ועדין. כשאת מגיעה למורחים, אז פתאום יצא לך גבוה מאוד מאושם ויפה כזה, אני לא יודעת את מדעת את זה, אבל זה ממש ממש יפה, ואני חושבת שאת צריכה למצוא אותו אפילו יותר. ההופעה הבימתית שלך נהדרת, ואני חושבת שהשלב הבא זה להתחיל לעבוד קצת על איתור וקצת על פרייזינג, לראות איפה את משנה, איפה את מכניסה טיפה יותר צלילים ארוכים, איפה קצרים יותר, קצת לתכנן טיפה יותר את ה... זה, אבל אני חושבת שלך גוון קול מדהים, במיוחד אני מוכן. אני מסכימה. יש לך קול מדהים. ויכולת לשחק איתו מאוד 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 יפה ושליטה בכל מאוד טובה, זה לא משהו שהולך בקלות בכלל. הדבר היחידי זה שאני הרגשתי שבקטעים השקטים היית נפלאה, מאוד ממוקדת, ודווקא בקטעים היותר אנרגטיים היה חסר לי עוד אנרגיה. כאילו רציתי ממך עוד שתתני לי עוד עדות וכאילו קצת שמרת. אז פה הייתי לוקחת עוד יותר, ומה שאני עוד רוצה להגיד, שהיה חופש בגוף על הבמה, שזה ממש התקדמות וזה יופי, אבל עדיין הייתי לוקחת את זה עוד שלב למקום שאת ממש כאילו נותנת את עצמך לגמרי עד הסוף. זה היה המקום שהיה חסר לי, וחוץ מזה נפלא. אני זוכר אותך בשלב הקודם, שעשית את גרפיטי, שלדעתי זה היה ביצוע יותר טוב מהמקור, אני לא הכרתי אותו. ושמעתי אחרי זה את המקום, אמרתי, וואלה, אהבתי את זה, שנועה שרה את זה. ופה עכשיו מה שעשית, פתאום ראיתי אותך בגוון שונה לגמרי, כל ההתחלה הבלוזית הזאת והמניירות שירה האלה, זה לדעתי היה מדהים. אני מצטרף אל אבישג לדעה שלה שבקטעים של הכוח היה חסר עוד קצת, אבל זה ממש כיף היה לראות שזה צד אחר לגמרי, כאילו מה שראינו פעם שעברה, ואחר.